מה לדעתך הדבר הראשון שהממשלה החדשה תצטרך לטפל בו? לטפל בו זה צריך כבר לעשות כבר שתהיה ממשלה. וכשתהיה ממשלה, מה הדבר הראשון שהיא צריכה לטפל? היא צריכה לטפל בביטחון. אתה מרוצה מתוצאות הבחירות? לא. מה אתה חושב מנדלבליט החליט לגבי השימוע של נתניהו? כן, הוא בסדר גמור. כן. אתה חושב שממשלת מיעוט בתמיכת המפלגות הערביות זה ספין או שמשהו רציני? לא, זה לא רציני. מה אתה חושב על ההחלטה לא לאפשר לאמיר פרץ לנאום בעצרת לזכר רבין? אני לא חושב שזה בסדר. אתה חושב שגנץ הצליח להרכיב ממשלה? אני לא חושב. אז הולכים לבחירות שלישיות או שיש איזה פתרון קסם? תלוי ונראה מה עשה נתניהו. אולי נתניהו יש לו איזה תרופה לזה. לדעתך הדבר הראשון שהממשלה החדשה תצטרך לטפל בו? בכל נושא סל הבריאות. את מרוצה מתוצאות הבחירות? לא. מה את חושבת מנדלבליט החליט לגבי השימוע של נתניהו? אין לי מושג. מה את חושבת על ההחלטה לא לאפשר לאמיר פרץ לנאום בעצרת הזיכרון לרבין? חבל. חבל מאוד, מצער. את חושבת שגנץ הצליח להרכיב ממשלה בסופו של דבר? לא. אז הולכים לבחירות שלישיות לדעתך? לצערי הרב, כן. רק לפני זה סל הבריאות. מה לדעתך הדבר הראשון שהממשלה החדשה תצטרך לטפל בו? קודם כל בנכים ובקשישים. בחינוך, זה הדבר הכי חשוב. את מרוצה מתוצאות הבחירות? לא. מה את חושבת מנדלבליט החליט לגבי השימוע של נתניהו? אין לי מושג. שוב אמרתי לך, אני לא פוליטיקאית, אבל גרוע מאוד מה שקורה היום, שאין לנו ממשלה ואנחנו תלויים באוויר, ועצוב מאוד מה שקורה. את חושבת שגנץ הצליח להרכיב בסופו לא, של דבר? לא, בשום אופן לא. אז לדעתך הולכים לבחירות שלישיות או שיש איזה בטוח, פתרון קסם? בטוח, אין שום קסם. במיוחד מה שהוא עשה אתמול. הוא לא היה צריך בכלל להעלות את נושא הפוליטיקה בזה שהוא עמד בכיכר רבין, במקום לדבר על הנושא של רבין, הוא ישר נכנס לפוליטיקה. ומה את אומרת שלא נתנו, מה את אומרת על זה שלא נתנו לאמיר פרץ לנאום בהצהרת זכר רבין? גרוע מאוד. לפי דעתי זה גרוע. מה לדעתך הדבר הראשון שהממשלה החדשה תצטרך לטפל בו? רווחה. ביטחון של הרווחה. אתה מרוצה מתוצאות הבחירות? ממש לא. מה אתה חושב מנדלבליט יחליט לגבי השימוע של נתניהו? קשה לי להחליט. בתפקידו הוא עבד בלשכתו. מי שמינה אותו זה ראש הממשלה הנוכחי. יש פה ניגוד אינטרסים. אתה חושב שממשלת מיעוט בתמיכת המפלגות הערביות זה ספין או שמשהו שיכול באמת לקרות? לפי הבנתי, תמיכת המפלגות הערביות הם חיצוניות, הם לא חברי, הם לא חברי ממשלה, אבל יחד עם זה, גם לערבים שמשרתים בצה"ל והם לא יהודים, יש זכויות. מה אתה חושב על ההחלטה לא לאפשר לאמיר פרץ לנאום בעצרת לזכר רבין? דבר שנעשה ייתכן בטעות, מי שאירגן את העצרת, זה לא הייתה מפלגה.
זה היה עניין פרטי, הם לקחו את ההחלטה, לדעתי הם שגו, יש לו חיבור לרבין, גם כחבר וגם מאותה מפלגה. אתה חושב שגנץ הצליח להרכיב ממשלה בסופו של דבר? רק לנביאים, זאת נבואה שוטה, אבל ברור לי לגמרי שאם יהיו בחירות שלישיות, הימין כנראה יקרוס, כנראה. מה לדעתך הדבר הראשון שהממשלה החדשה תצטרך לטפל בו? ביטחון. אתה מרוצה מתוצאות הבחירות? לא. מה אתה חושב יחליט מנדלבליט לגבי השימוע של נתניהו? מה הוא יחליט? נזרקות אותו. אתה חושב שממשלת מיעוט בתמיכת המפלגות הערביות זה ספין או שמשהו שבאמת יכול לקרות? ספין. מה אתה חושב על ההחלטה לא לאפשר לאמיר פרץ לנאום בעצרת לזכר רבין? נראה לי עניין זניח, כי זה לא היה משהו משמעותי. יודעים את הדעות של פרץ ומה שהחליטו זה בסדר. אתה חושב שגנץ הצליח להרכיב ממשלה בסופו של דבר? לא, לא חושב. הוא לא, אין לו נכונות לוותר. זה התבטא גם בסבבים הקודמים וגם בהתבטאויות שלו, הוא לא מבטא שהוא באמת רוצה אחדות. הסיסמה כזאת, אם הוא רוצה אחדות, יש מצב, אבל קיצור, לא יצליח. אז הולכים לבחירות שלישיות לדעתך? הלוואי שלא, הלוואי שלא. הדבר הראשון שהממשלה החדשה תצטרך לטפל בו. איכות, לפי דעתי. לפני הכל. ולעזוב את כל האינטרסים בצד. אתה מרוצה מתוצאות הבחירות? לא. מה אתה חושב מנדלבליט יחליט לגבי השימוע של נתניהו? לפי דעתי, קשה לו להחליט. יש עליו לחצים, הוא לא יודע לאיזה כיוון ללכת. ככה נראה לי. אתה חושב שממשלת מיעוט בתמיכת המפלגות הערביות זה ספין או שתרחיש שיכול לקרות? עם הערבים? לא נראה לי, העם לא יאהב את זה. גנץ לדעתך יצליח להרכיב ממשלה? אם הוא יצליח, אם הימין יזרום איתו ביחד, כן. אתה חושב שהאשמות של שר המשפטים אוחנה על ההדלפות מהפרקליטות הוא הגזים או שזה, או שהוא צודק? לפי דעתי, אם הם אין להם מה לפחד, מה אכפת להם שיחקרו אותם או שעמדו בפני מכונת אמת? אם אתה יודע שאתה בסדר, מה יש לך לדאוג? מה הדבר הראשון שהממשלה החדשה צריכה לטפל בו לדעתך? אני חושב שצריך שיהיה רוטציה, מה שבטוח שלא יהיה בחירות שלישיות, למה אחר כך המלברו לא יעלה 34, יעלה 59 שקל. אפילו ביבי, אני רוצה, ביבי בוא רגע,